בחורה ששאלה שהרבה שנים היא לא, עדיין לא זכתה למצוא את הזיווג שלה, ובינתיים הקרובים, בני המשפחה, מן הסתם לא בכוונה, אבל מבזים אותה. מה יהיה איתך? העצה במצב הזה זה להשתדל מאוד לקבל את הביזיונות באהבה. מכיוון שכתוב בכל הספרים הקדושים, גם בחז"ל, גם בזוהר הקדוש, גם בכתבי רבנו הרי, כל הצדיקים כותבים את זה. אין דבר שמעלה את האדם ומזכך אותו יותר מאשר שהוא מקבל ביזיונות באהבה. אמנם לכל אחד מאיתנו זה לא נעים, בוודאי שזה לא נעים לקבל ביזיונות באהבה. אבל צריך לדעת גודל השכר, אילו היינו רואים את גודל השכר וגודל המתנות הטובות שאנחנו מקבלים, מזה שאנחנו מקבלים ביזיונות, באמת אנחנו היינו עומדים כל היום ומבקשים שיהיה לנו ביזיונות. רק בגלל המתנות הרוחניות, הנפשיות, הגשמיות העצומות שאדם מקבל. לכן העצה במצבים כאלה, לקרוא על זה, לשוחח על זה, להתפלל על זה, לראות איך זוכים לקבל את זה באהבה, וכשאדם מקבל באהבה את הביזיונות הבאים אליו, זה פותח את כל השערים, כל שערי השפע בעולם הזה, בעולם הבא, בנפש, רוח, גוף ונשמה, הכל זה פותח את כל השערים. לכן העצה כרגע זה לראות איך מתחזקים בזה. זה על ידי לקרוא על זה, אם יש חברה טובה, חברות שאפשר לדבר מזה, וכמובן העיקר זה להתפלל לזה, שכל אחד מאיתנו יזכה לקבל את הביזיונות באהבה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.